הדרך הזאת מבוססת על דרך עתיקה מתקופת המקרא. למעשה בתחילת הדרך נזכרה בסקר הארכיאולוגי מצודה מהתקופה הישראלית, כנראה מתקופת המלך יאשיהו. הדרך המקראית הזאת ככל הנראה היא דרך המדבר, שולה מכיוון יריחו לכיוון ירושלים, שימשה יותר בתקופת בית ראשון, בתקופת בית שני שימשה דרך אחרת. תכף מי שעלה למעלה ראה את מבצר קיפרוס למרגלותיה, דרך שעולה מכיוון ארמונות חשמונאים, דרך סנט ג'ורג', דרך רומית עתיקה, נכון? עולה לכיוון מצפה יריחו, משם מתחברת לכביש מעלה אדומים. זו הדרך הראשית ליריחו בתקופת בית שני. לגבי החיול כרגע, אנחנו נצא, ההליכה היא חופשית, לא, אני לא חושב שיש טעם למאסף. כל אחד בקצב שלו, אתם רק פשוט תראו לאיפה כולם הלכו כדי שלא תלכו פה לאיבוד. מטרתנו הוא המבצר שנכבה לנו כרגע מאחורי הגבעה, אבל ראיתם אותו בדרך, מבצר דוק קרנטל, שעליו נדבר כשנגיע. שימו לב כמה דברים בדרך. אחד, מדי פעם פריחה יפה של צמחי מדבר. דבר נוסף, שימו לב לנחלים, שאם יותם נחלים יחסית כביכול קלים, נחלים לא ממש עמוקים, עדיין אתם תראו שהמשטחי סלע שעליהם יורדים המים הם ממש משטחים מוחלקים, זאת אומרת עוצמה של מים יורדת עליהם, ותראו ממש איזה יופי. תדמיינו לעצמכם מים שיורדים במדבר, איך הם נכנסים לתוך המערכת הזאת של הנחלים הקטנים ויורדים לכיוון המדבר. אנחנו נדבר עליהם בהמשך כשנבין איך הייתה בנויה המערכת שאגרה מים למבצר שאליו נגיע, לכן חשוב שתראו את זה בדרך. אז מכאן הדרך היא קלה, חופשית, בלי המון המון דיבורים. את רוב ההסברים נעשה על המבצר למעלה וסביבתו. איפה בנימין טרופר שירים יד? בנימין, אתה ממשפחה? רק דבר נוסף קטן, הגענו לכאן כולנו דרך בסיס מג"ב, צריך להגיד, מקודם דיברתי אבל עדיין לא היו פה רוב האנשים, צריך להגיד בשבח המקום, בסיס מג"ב, מחמס או בשר רבין הם קוראים לו, הוא חלק אחד משני הבסיסים העיקריים של מג"ב, מג"ב בבית חורון ומג"ב כאן, שטחי האימונים שלהם. מג"ב מקיים טירונות משלו שבה הוא מכשיר את הלוחמים, בונים כאן מצודה, הם קוראים לה קסטלום דוק, על שם אותו מבצר, הם קוראים לו קסטלו, מבצר צלבני בשם דוק. גם הם משתמשים באבנים שפורקו מהמבנים הקודמים. אתם יודעים, לעלות לכאן אבנים זה לא דבר פשוט, אז משתמשים באיזה אבנים שלא נמצאות בשטח. על קסטלום רוק שגם הוא, דוק, סליחה, שגם הוא נהרס, הקימו פה ב-1917, גידרו את המקום כהכנה להיותה של המקום כנסייה, כי המקום הוא מקום מקודש לנצרות שנקרא קרנטל, שאותו נסביר בהמשך. וב-1923 הכנסייה הרוסית והיוונית משתפים פעולה ומתחילים לבנות כאן את המבנה שבנייתו טרם הסתיימה של הכנסייה בצורת מפתח. למה מפתח, אגב, מישהו יכול להגיד לי? מפתחה של ארץ ישראל, בדיוק, מפתחה של ארץ ישראל, יריחו, מפתח של ארץ ישראל, ועל זה נדבר כשנעשה עוד מעט את התצפית. אז המבנה כמובן לא מושלם בסופו של דבר, אבל מתחתנו במצוק יש כן כנסייה שכן נקראת קרנטל, שהיא קיימת ועדיין מתוחזקת על ידי נזירים. יש לה שביל גישה מכאן תלול שיורד למבנה הפעמונים העליון שלה, אבל הוא לא בשימוש. העלייה היא באמצעות רכבל מכיוון העיר יריחו, עם נוף יפה. עולה הכנסייה, כנסיית צוקים טיפוסית שמוכרת לנו מאוד מקומות, שתכף נדבר על תנועת הנזירות של המדבר, אנחנו קצת ניכנס אליה יותר. אנחנו נתחיל דווקא מה שנקרא עם המוקדם יותר, עם המבצר שיוצף, נמצא כאן מבצר דוק, דוק או דגון, תלוי באיזה ספר אנחנו קוראים, את קדמוניות או מלחמות. ואנחנו, לפני שאנחנו נגיע ספציפית למבצר כאן, נאמר בגדול, אנחנו מכירים את שבעת מבצרי המדבר. יש יותר מבצרים חשמוניים, אבל מדברים על מבצרים המזרחיים של ארץ ישראל, מוכרים לנו שבעה מבצרים. נתחיל מהצפוני ביניהם, מבצר סרטבה אלכסנדריון, כן, אותו פסגה גבוהה שאנחנו רואים מעל המושב מסועה. סרטבה אלכסנדריון
היא הצפונית ביותר. לאחר מכן אנחנו מגיעים כאן לדוק או דרגון או קרנטל על שם כבר יותר הכנסייה. קיפרוס, שאותה ראינו כשחנינו למרגלות המוצב דליה. אורקניה, שנמצאת מעל בקעת אורקניה ונקראת חיר בית אלמיר במפות. ומהצד השני מוצב חודר, אני קורא לו, מהעבר השני, המעבר המזרחי של הירדן, את מבצר מחבר. האירודיון, שאותו לא הייתי קורא לו מבצר חשמונאי טיפוסי, כי הוא כל כולו נבנה על ידי אורדוס. ולאחר מכן כמובן מצדה, מצדה אומנם קדומה לתקופת אורדוס, אבל אורדוס מחדש אותה כמעט לחלוטין ובונה אותה מחדש, מבצר אותה מחדש. למה נבנו כל המבצרים הללו? עכשיו בגדול המחקר, זה מעניין כמה פעמים מחקר לפעמים, אתה יודע, שרוצים לחקור, מגיעים להמון המון המון תובנות שלמעשה אם תחבר את כולם, כולם נכונות. למה נועדו המבצרים האלה? אז קודם כל מבצר נועד למטרה צבאית. צבאית, לכן אתה בונה אותו במקום מבוצר, מבודד. לכן אתה בונה לו מערכת מים כדי שתוכל לעמוד במצור. המטרה היא צבאית, להחזיק בשטח, לשלוט על שטח, זה יכול להיות שטח מפתח. זה יכול להיות כמו כאן שטח ואחוזות ונחלות של העיר יריחו למטה, שהיא מאוד חשובה, פורה עם מעיינות. זה יכול להיות לשלוט על הדרך, כן? או לשלוט מעל ארמונות חשמונאים להוות הגנה, או לשלוט על הדרך דרך הסוכר שעולה מכיוון מדבר אורקניה לכיוון ירושלים, או מכיוון עבר הירדן מחבר וכן הלאה והלאה. חלק מהמבצרים משמשים גם כבתי קיץ, בתי קיץ למלכים. אומנם יש את ארמונות חשמונאים למטה, אבל לפעמים כאשר המלך רוצה קצת יותר פרטיות, אז הבתים הללו, המבצרים הללו יכולים לשמש אותו גם להטמין בהם מוצרות משפחתיים, כמו שאנחנו קוראים במבצר אורקניה או באלכסנדריון, גם כאחוזה פרטית יותר מאשר ארמון, מה שנקרא יש את בית רועם בירושלים ויש את בית רועם בקיסריה, אז משהו יותר אינטימי. גם למעשים אפלים, כן, לכלוא מתנגדים למשטר בלי בגץ ובלי בצלם, לא בבתי הכלא המקובלים, אז המבצרים האלה משמשים. הכל כמובן תלוי בימי שלום או בימי מלחמה. ממתי באמת המבצרים הללו הוקמו? אז כשאנחנו נתקלים בהם בסיפורים וגם לפי השמות, אז למשל מבצר אלכסנדריון, יכול להיות על שם אלכסנדר ינאי, או מתקופתו, או מיד אחריו, וכן הלאה והלאה. אבל אני דווקא אתחיל מכאן, המבצר הזה ככל הנראה הוא המבצר החשמונאי הקדום ביותר מבין המבצרים. למעשה ייתכן שאפילו הוא קודם לתקופת החשמונאים. הוא עוד לפני זה ביריבות בין בית אלמאי לבית סלובקוס. כנראה השליט המקומי של העיר, אדמות יריחו, חבובו, בונה איזשהו מבצר כדי להגן מלמעלה על העיר ועל דרכי הגישה אליה מנהר. למה אנחנו יכולים להניח? משום שבסיפור שסיפרתי לכם מקודם, בראשית תקופת חשמונאי, יוחנן, ואנחנו רואים שכבר אז למעשה המבצר קיים, המבצר ישנו, אפילו מבוצר, אפשר צריך לעשות עליו מצור על מנת לפרוץ. זאת אומרת שהמבצר הזה כבר בנוי לפניכן, חשמונאים מבצרים אותו אולי עוד יותר, החשמונאים מוסיפים לו את מערכת המים שתוארכה על ידי משל ועל ידי דוד עמית, זאב משל ודוד עמית לתקופה החשמונאית, תכף נדבר נאריך יותר לגבי המערכת מים שלה, ולכן באמת יש את כל היסודות להאמין שהמבצר כאן הוא הקדום מבין המבצרים שאנחנו קוראים לו מבצרי חשמונאים או מבצרים המזרחיים במדבר. לאחר מכן אנחנו יודעים על חלק שמוכרים יותר, למשל האירודיון, כמו שאמרתי, כולו נבנה על ידי אורדוס. קיפרוס, אולי היה איזשהו מבצרון קטן, עמדה צבאית ששולטת מעל הארמונות חשמונאים, אבל אורדוס גם הוא מבצר אותה עוד יותר, מוסיף את מערכת המים וקורא לה על שם אמו קיפרוס. גם מצדה נבנית מחדש וכן הלאה והלאה. מה שעוד יותר מעניין, שבהמשך כשאנחנו קוראים על המשכי קורות ימי חשמונאים ואורדוס, כמעט ואנחנו לא קוראים או לא מוצאים לקראת שילי התקופה את השם של המבצר כאן, וייתכן באמת שהמבצר הזה או ירד מגדולתו או יצא משימוש,
כאשר שאר מבצרי המדבר הפכו יותר חשובים ויותר אסטרטגיים. אז דיברנו על מערכת המים. אנחנו עכשיו כאן לא רואים את המערכת, ולמעשה בניגוד לרוב מבצרי המדבר שבהם הערכות המים היו גלויות בצורה מאוד ברורה, יכול להיות שגם בגלל המסלה שהיה מסלה קרטוני, מי שנוסע על כביש הביקה יכול לזהות את הבורות של הסרטבה ממש מרחוק, רואה ממש את הפתח של הבורות. מי שעומד על הרכס ממול אורקניה גם יכול לזהות, אם הוא עומד על הרכס ממול מאגרי המים יכול לזהות את הפתחים שלהם. כאן אנחנו לא מזהים, זאת אומרת, בשביל לזהות את מערכות המים ממש צריך להגיע עד הפתח של הבור להבין שפתאום זה מערכת מים, כי מערכת המים פה נחצבה לתוך סלע. כמו שאתם רואים, הסלע פה הוא מאוד הסלעים פה המצוקים, אם יש פה איזה פתח של קטן שמתחבא ביניהם מאוד קשה לראות. מתברר שיש פה תשע בורות מים שכאלו בנפח כולל של 2,090 מטרים מעוקבים של מים. תכף נדבר על מה הוביל אלה מים. השיטה של הבנייה שלהם הייתה לעשות פתח גדול במצוק, לחצוב לתוך הסלע, שפה הוא סלע יחסית קשה אבל מתפורר, ולאחר מכן כשבנו את ה... זאת אומרת שפתחו את הבור, סתמו שוב את הפתח באיזשהו בניית לבנים שאותה תייחו. כל הבור עבר טיוח ראשוני, לאחר מכן טיוח משני שהיו בו קצת שקעים כדי שהטיח השלישי, שהוא הטיח האותם והטיח האיכותי, טיח השמונאי, אגב מתוארך לתקופת מוכר לנו כטיח השמונאי, אז הטיוח השלישי מנע את, כמובן, את חלחול המים, וככה השמישו את בורות המים. כשהיו רוצים להיכנס לתחזק אותם היו נכנסים, לא כמו בשאר הבורות שאנחנו מכירים במבצרים אחרים שיורדים אליהם במדרגות, כאן היו צריכים להשתמש או בחבלים או בסולמות עץ או כל דבר אחר כדי להיכנס, לעשות את התיקונים הנצרכים ולצאת חזרה מהבור. דיברנו איתכם למעלה מהוודיות הקטנות שנושכות מים לתעלה שבערך שניים קצת יותר קילומטרים, שמתעכלת קצת ואז היא מגיעה לחלק המערבי של המבצר, מקיפה אותו מצפון, ממזרח, ולמרגלותינו מתחת מהצד המזרחי אותם תשעה בורות מים. אין איזשהו אחידות גבוהה ביניהם, רובה במרחק מסוים של 20 מטר, יש כאלה יותר, 35, יש אפילו בור שנמצא במרחק 70 מטר. אין איזשהו משהו מייחודי שאתה יכול להגיד כולם אותו דבר, אלא פחות או יותר כמויות של מים, כמו שאמרתי, בסופו של דבר 2,090 מטרים מעוקבים של מים, כולם ממי נגר עילי, אין פה שום מעיין שמובילים אליו את המים, הכל מלתפוס מי נגר עילי של כמה ודיות כדי למשוך אל אותה תעלה. מתוך התעלה היה מכל יציאה מגלש של תעלה נוספת, מגלש שמוביל מים לעבר כל בור ובור על מנת למלא את המים. מעניין הוא שבשנת 83 לערך, סקירה נוספת, הפעם עם גם של דוד עמית, של מי שלמעשה חפר פה לפני זה, סקר פה לפני זה, תכף אנחנו קצת נרחיב על זה גם, מגלים איזושהי בריכה שנמצאת ליד מגדל השמירה שנמצא ממזרח לנו, או מצפון מזרח, וחנן אשל טוען שמדובר במקווה, מקווה טהרה ששימש את החשמונאים. הוא טוען שזה פשוט הוביל מי גשם, שזה הפך את המקווה להיות לא מים שאובים. אפשר להתווכח על זה, אבל זה עוד ממצא שנמצא כאן בסביבה. מי באמת מזהה כאן את המקום? אז כבר ב-1863 יש פה הצעת זיהוי ראשונה שמזהה פה, זאת אומרת מוצאת פה את השרידים של המבצר, אבל סקר ה-PEF ב-1872 הוא זה שממש סוקר, ממפה פה את השרידים של המבצר. ה-PEF לא מוצא את בורות המים. למעשה עד שנת 72, המאה שנה אחרי, כן? לא מוצאים כאן את בורות המים. אבל מתוך היכרות עם שאר מבצרי המדבר, אז דוד עמית וזאב משל אומרים לעצמם, לא יכול להיות שאין פה מערכת מים, אם לא ראינו אותה צריך פשוט לגלות אותה.
ואז הם מגיעים לכאן בתקופה כמו שעכשיו, פחות או יותר באזור תחילת אפריל, ועל תוואי האמה שנסתמה בארמון אפר, אבל היות והיה שם אמה, מי גשמים נותבו אליה באופן טבעי, תת-קרקעי מה שנקרא, נוצר איזשהו סימן ירוק, פס ירוק לאורך תוואי האמה, וככה יכלו לזהות את האמה ולעקוב אחריה, וככה ידעו להגיע, ובסופו של דבר חשפו את אותם מאגרי מים. כל הסיפור בכלל של מאגרי מים זה מאוד מעניין, אנחנו רואים את זה בכל המבצעים, תחשבו איזה תחכום, לנו זה נראה פשוט, לתפוס מים באיזה ואדי, להוביל לאיזשהו תעלה ולהביא לכאן, זה לא כזה פשוט, עובדה שהאומיים שמגיעים לכאן כמה שנים טובות אחרי חשמונאים, עם ידע הנדסי יותר מוכר ומוכח בעולם, לא מצליחים לשקם את חלק מאמות המים. הם נאלצים למעשה להביא מים גם הם בדרך של מפעלי הטיה, למשוך מים לכיוון האזורים שלהם. תכף אנחנו נעשה תצפית לכיוון יריחו וניתן קצת, נקרא קצת תנ"ך, אנחנו נמצאים בפסח על כניסת בני ישראל ליריחו וכן הלאה והלאה. אני רק אוסיף עוד השערה קטנה לגבי הסגנון הבנייה החשמונאי. תכף גם איפה טרופר נמצא כאן? הוא הגיע ולא נכנס, אני תכף אאתר אותו, אבל הוא עובד בפסח. אני אתחיל אפילו לפני, תראו, מלכים, מלוכה וישראל זה דבר מאוד מעניין. התורה במקום מסוים אומרת שום תשים עליך מלך, ובמקום שני מזהירה מאוד מפני המלכים. היא למעשה אפילו מפחידה אותנו מהמלכים. וכשבני ישראל דורשים מלך בפעם הראשונה משמואל הנביא, אז שמואל הנביא רואה את זה כאלבון כלפי הקדוש ברוך הוא, והוא גם מפחיד מאוד את ארץ, אפילו שהקדוש ברוך הוא בסוף מסכים, אומר לו, כן, להפך, 100% מלך, הכל בסדר, הוא מפחיד ואומר להם, את הבנים שלכם הוא ייקח לעבדים ואת הקרקעות שלכם. אגב, כל מה שניבא שמואל הנביא היה נכון, אבל אם נראה את מלוכה בישראל זה דבר מאוד מעניין. קודם כל ההתפתחות והדרך. שאול המלך היה המלך הראשון, אני לא מדבר על אבימלך שניסה למלוך בכוח, הוא הניסיון מלוכה הראשון שנכשל בארץ, בעם ישראל, אבל שאול המלך הוא המלך הראשון. למעשה הוא נבחר על ידי הקדוש ברוך הוא, מי שמושך אותו הוא שמואל הנביא. העם עושה איזשהו טקס נחמד, תראו איזה אפנינג, עושים איזה מלך נחמד, יאללה, או באים, אבל מי מתייחס אליו בכלל המלך הזה? נכון, המלך הזה חוזר חזרה לבית, הוא בקושי מלך על השבט שלו. מה גורם לו להיות מלך? ושימו לב גם איך מתפתח בית מלוכה בישראל. אנשי יבש גלעד, שנמצאים בכלל בעבר המזרחי של הירדן, נופלת עליהם צרה. נחש, מלך המון, אומר להם, אני כאילו, הוא בא לעושה עליהם מצור, ואומר להם, אם תיקנו לי, איך תיקנו לי? בזה שתנקרו כל עין ימין. מה הם עושים? מבקשים עזרה, עזרה מעם ישראל. הם עוברים את הירדן, מגיעים עד לבנימין, לאיזה עיר נידחת בשם גבעה, ומחפשים שם את המלך. אני לא ארחיב למה הם דווקא מגיעים, למה דווקא אנשי יבש גלעד מגיעים לבנימין, אבל כשמגיעים אל המלך, הם שואלים איפה המלך, מה אומרים להם? המלך בשדה, חורש עם השברים בשדה. מלך בישראל, חורש עם השברים בישראל. זה המלך, שימו לב, מלך ישראלי. ואז יש את הסיפור של הוא עוזר, כן, ויפקדם בבזק, הוא מאחד את העם, מביא לניצחון ענק על נחש העמוני, ואז מה אומרים לו העם? אופה, אתה לא מלך של איזה אפנינג בפסח, אתה מלך רציני אתה, בוא נציע לך עבודה. לכו ונרדע גלגלה ונחדש שם את המלוכה, הפעם נעשה את זה כמו שצריך. ומרגע זה, המלך שאול הוא מלך של כל ישראל, ובוא נראה איך מתפתח בית מלוכה בישראל. אמרנו מלך שחורש בשדה, לאחר מכן הקרב הראשון שלו כמלך הפעם באזור מחמס, והוא יושב תחת האלון במגרון, נכון הוא יושב שם? הפעם כבר יש לו לשכה צבאית מסודרת. וכשאנחנו ממשיכים לקרוא את סיפורי המלוכה, אנחנו רואים שהלשכה שלו מתפתחת, יש לו יועצים, יש לו כבר עוזרים, אבל עדיין זה מלך דרדלה כזה, נכון? אין איזשהו ארמון רציני, המלך נודד, הולך עם כל הזה לרדוף אחרי דוד, הוא יורד עד הנגב. דוד מצליח להיכנס לאוהל שלו ולחתוך לו את הכנף של הבגד.
אז שאול המלך, שהיה מלך, באמת, מלך על ישראל, אם תסתכלו ותנסו לתאר את הדרך שבה הוא חי, זה לא היה, נקרא לזה, מלך כמו שאנחנו יודעים במושג מלך עם ארמונות פאר וסוסים ומשרתים. לעומת זאת, כבר דוד שבא אחריו, הולך אחריו, לדוד יש ארמון, יש לו רובה, יש לו סוסים, יש לו שרי צבא. הפעם אנחנו קצת מתחילים לראות יותר בית מלוכה. אבל ככל שמתפתח בית המלוכה, גם הסיוב של בית המלוכה הולך וגדל. אנחנו רואים יותר מלכים רשעים ממלכים צדיקים. ואותו דבר קורה גם במלכות ישראל, גם שמה. שושלות של מלוכה מתחלפות עד המלך עמרי, כן? השושלת הכי מפוארת של מלכות ישראל, עמרי, יחב, וכן על ארבע דורות, גם הם מלכים עם מגדלי, עם ארמונות שן שנמצאים שם בשומרון, ואין, גם אנחנו רואים סיוב. אבל אם נסתכל, נראה שאפילו איזבל, שהיא מגיעה מבית מלוכה צידוני אחר, כשמתחיל המלך להתבלבל עם כרם נבות, כן רוצה למכור, לא רוצה למכור, הוא נעלב למה הוא לא מכר לו, הוא הולך לאכול, הוא ברוגז, נכון? המלכה אומרת לו, בוא תראה איך מלכה מטפלת בדברים כאלה. אז אנחנו רואים שבית מלוכה בישראל לא מתפתח כמו שצריך. אז דיברנו על מלכות בית ראשון, אבל מה קורה מלכות בית שני? החשמונאים הם הראשונים של להקים בית מלוכה חשמונאי. הם נעשה משפחה של כהנים גדולים, ומכהנים הם הופכים להיות מלכים. חז"ל דעתם אינה נוחה מזה, הם אומרים למלך החשמונאי, רב לך כתר כהונה, הנח כתר מלכות. זאת אומרת, שני הכוחות הללו, גם כהן גדול וגם מלך, או בכלל מלך, זה לא דבר חיובי. אבל החשמונאים מתעקשים ומקימים בית מלוכה, וממש מלכת חשמונאים, מלכות, הם קוראים לעצמם מלכים ומייסדים ארמונות וכן הלאה והלאה. ומה קורה כאשר מקימים בית מלוכה? זוכרים מבית ראשון, מתחיל הסיאוב ומתחיל התככים ומתחיל הפוליטיקה. ומי שקורא את ספר קדמוניות וספר מלחמות היהודים מבין שמדובר ב... מי שמכיר את הסדרה שושלת, כן? אז עוד מחביר לעומת הסיפורים של מלכות חשמונאים, כמו שאנחנו רואים מה שקורה במבצר כאן, וכן הלאה והלאה. אז מלכות זה כנראה לא דבר בריא בישראל. אנחנו מחכים היום למלך המשיח, אנחנו מקווים שהוא יהיה מלך בסגנון מלכות אחר, מלך של מושיע ולא מלכות אחרת. אבל כדאי לשים את זה תמיד ככה בראש, שמלוכה וישראל לא תמיד הולכים ביחד. טוב, אנחנו אחרי האוכל וקצת מלוכה, אולי זה בגלל החום, אולי זה בגלל שלא השתנתי מירושלים, אבל אני באמת מתרגש להיות פה. עמיתי ואהובי היקר, מאיר רוטר, איפה מאיר? הלך עם אשתו, מאיר. הסביר כאן קצת על מבצרי מדבר, ובדרך כלל אני מסכים איתו, אבל הפעם אני אאלץ לחלוק עליו בכמה נושאים, אבל אנחנו נעשה את זה לא כך כמו החשמונאים, אנחנו נעשה את זה מחלוקת אחים, בסדר? אז כולנו נרד פה בחיים מההר הזה. הרי מבצר ומבצרים, כמו שאנחנו מכירים אותם, כמו שמאיר באמת הסביר, החשמונאים בלוב בנו הרבה מאוד מבצרים שהיו מבצרי תקיפה, מבצרי ספר, שהגנו על המדינה החשמונאית, בעיקר שמעון בונה אותם. אבל היו מספר מבצרים, יותר נכון שבעה מבצרים, שהיו שונים. אלו מבצרי המדבר, באחד מהם אנחנו עובדים כרגע. המבצרים האלה לא נבנו כמבצרי תקיפה. למבצרים האלה קל יותר לעלות מאשר לרדת. מבצרי תקיפה בונים כדי ששיירה תוכל לצאת מהמבצר ולתקוף. אם זה כוח שמתקרב, אם זו שיירה שצריכים למסות אותה. המבצרים האלה, מבצרי המדבר האלה, נבנו כקופסה, ככלוב, כדי לכלוא אנשים פנימה, כדי להגן על אנשים בפנים, לא כדי לתקוף אנשים מבחוץ. למה? כי אי אפשר לדבר על האזור הזה, על אזור יריחו, בלי להזכיר את ירושלים. בלי ירושלים אין למבצרים האלה ולא הייתה להם שום תוחלת.
אנחנו חושבים על ירושלים העתיקה של עוד לפני ימיו של דוד המלך, על ירושלים הכנענית, מה שבטעות מכונה היום עיר דוד. עיר דוד היא רק חלק קטן מירושלים העתיקה, היא איפה שנמצא קריית המלך של דוד בעיר הכנענית העתיקה. הייתה בעיה מאוד מרכזית לירושלים, בעיה שיש אותה גם היום, הבעיה המרכזית ביותר של ירושלים. מה הבעיה שיש בירושלים כבר אלפי שנה? מים. נכון, אין מים. בירושלים בעת העתיקה כמה מעיינות יש? אני לא שומע. שניים. אחד נסתם כבר, נכון? אחד אנחנו מכירים הגיחון, מה היה המעיין השני שנסתם? איפה? אין רגל, נכון, היה מעיין פועם שנסתם. סך הכל שני מעיינות בירושלים. לירושלים לא היה מים בשביל לקיים את האוכלוסייה מבחינה חקלאית. לכן מה עשו? נעזרו בערים מסביב. לא הרבה אנשים, וגם קשה היום לתפוס את זה, בגלל שגם הקרקע השתנתה וגם הצמחייה השתנתה, אבל המדבר וערי יהודה סיפקו את צורכי ירושלים מבחינה חקלאית וכלכלית. ירושלים, בלי הגב הכלכלי של יריחו, של עין גדי, של בית לחם, לא הייתה פשוט מסוגלת להתקיים. המדבר קיים את ירושלים, וזו הסיבה שקראו לו המדבר של העיר הקדושה, נכון, המדבר של העיר הקדושה. רבותיי, זה לא מדבר. מי מכם שהיה אי פעם במדבר, במוהבי או בסהרה, יודע איך מדבר נראה. זה לא היה מדבר, זה היה הגב הכלכלי, הגב החקלאי של ירושלים. גידלו פה כמעט הכל, בגלל שזה המקום הנמוך ביותר בעולם, אפשר לגדל פה חקלאות בגלל הטמפרטורות הגבוהות 365 ימים בשנה. והחשמונאים היו הראשונים שניצלו את זה מבחינה מסחרית. מה הם בנו פה? כל המבצרים האלה, על מה הם הגענו? מה הם בנו פה? מה היה המבנה החשמונאי הראשון באזור? למה לא ללכת ליריחו העתיקה ולבנות שם את יריחו, לחדש את יריחו שוב פעם? נכון? יש שם 23 שכבות ארכיאולוגיות, למה לא להוסיף עוד אחת ולבנות את יריחו שם? למה לבנות את יריחו החדשה פה? מים יש פה, זאת אומרת, מה אפשר לעשות פה? מה המבנה הראשון שבנו פה? ארמון קיץ. לא, ארמון קיץ של הורדוס בא הרבה אחרי. ארמון מים. מה? למה? איך קוראים לשטחים החקלאים האלה? לא, זה הנער, אבל הייתה פה חווה. המבנה החשמונאי החשוב ביותר שנבנה פה הייתה חווה חקלאית בגודל של 450 דונם, ואיפה שהיום נמצאים הארמונות החשמונאים, שגם הם פחות או יותר בנויים בשטח החווה הזה. דרך אגב, לפני שהורדוס בכלל מגיע ליריחו ובונה שלוש ארמונות, החשמונאים בונים שם שבעה ארמונות שנהרסו. למעשה המבנה השלישי, ארמון החורף השלישי, עומד על ארמון החשמונאי השני. אבל האוכלוסייה שהייתה פה לא הייתה אוכלוסייה רגילה, אלא היו אנשים מיוחסים, אוכלוסייה מיוחסת. אלה לא היו המוני העם של ירושלים. המבצרים האלה נבנו כדי להגן אך ורק על דבר אחד. על מה? על הצפונים, על התל אביבים. על התל אביבים, לא, אבל מה, כן, אבל אנשים זה סבבה, זה נחמד להגן על אנשים, אבל יש דבר יותר חשוב מאנשים. הכסף, נכון, תודה רבה. It's all about the money, baby. It's all about the money. המבצרים האלה נבנו כדי להגן על התוצרת החקלאית שצמחו החשמונאים בחווה. חווה שהביאה להם, במונחים של היום, עשרות מיליוני דולרים בשנה. היה פה צמח מרכזי אחד ויקר שגידלו בו, שהוא הפרסמון שנקרא הבעת ההיא בלסמה, נכון, תודה רבה. הבלסמה היה יקר מציאות יותר מזהב. כל נשות יוון וכל נשות רומא היו משתמשות בבלסמה כבושם המועדף עליהם. והתנועה מכאן נעה מערבה. כאן גידלו, זאת הייתה סין, והצרכנים היו ברומא. רומא הייתה ארצות הברית של היום. ולכן המבצרים האלה כשנבנו, ובניגוד למאיר, אהובי היקר, אהוב ליבי, לא נבנו שישה מבצרים, פלוס האחד של הורדוס בהרדיון, נבנו שבעה. את איזה מוצב הוא שכח להזכיר זה? איזה מבצר הוא שכח להזכיר זה? מישהו מכם יודע? הוא נמצא ממש לידינו. דיה. איזה מוצב היה, מוצב דיה של היום, איך קוראים להר? לא, ממש לא הרדיון, הרדיון זה רחוק. נוסב על עושרה. מה השם המקורי של נוסב על עושרה, של מוצב דיה?
תרקס. מישהו שמע את השם תרקס? היו שני מבצרים שכל הזמן מוזכרים, וכשמר אמר שהוא לא יודע מתי ירסו את המבצרים האלה, אז פומפיוס ב-63 לספירה, כשהוא מגיע לאזור, הדבר הראשון שהוא עושה זה להרוס את שלושת המבצרים האלה. את... לא, לא, לא הצרת בה. יש שלושה מבצרים שהוא הורס ראשון, וכולם כאן לידינו. אנחנו נמצאים באחד. דוק נהרסת ראשונה ב-63. יש לנו... את מה יש לנו ליד? קיפרוס, נכון, בשמה עתיק יותר, קיפרוס זה השם הרודיאני? טאורוס. טאורוס, נכון. טרקס וטאורוס תמיד מוזכרים ביחד. דרך אגב, קיפרוס, למה הורדוס מחליט לקרוא למבצר הזה על שם אמו? כי המבצר הזה, עוד לפני החשמונאים, היה מבצר שנקרא על שם מישהי. למבצר הזה קראו, הוא מופיע בתוספתא, בשם סלומה. שלומי, שלומי. מי הייתה שלומי? שלום ציון, נכון, שלומית אלכסנדריה, נכון. וכשבעלה בונה לה את המבצר, אז הורדוס מוצא חן בעיניו הרעיון, הוא מאוד אוהב את אמו, אז הוא מחליט לחדש את המקום על שם אמו, והוא קורא לקיפרוס. זאת אומרת, לכל אחד מהמבצרים האלה יש שמות עתיקים. טרקס, או מה שאנחנו קוראים היום נוסב על עושרה או מוצב דיה היום. יש לנו את המבצר, את קיפרוס שהיה פעם טרטוס, שהיה פעם שלומה, ואנחנו נמצאים בדוק שגם נקרא דגון, שגם נקרא קרנטל, נכון. עכשיו, בניגוד למה שמאיר אמר כאן, אני חולק עליו, השם קרנטל, איך אנחנו יודעים שימור השם שהוא מבצר הדוק? הביזנטים כשהם מגיעים לכאן, חריטון, מאיפה חריטון מגיע? מפרט, נכון, המנזר הראשון שהוא בונה, הוא בונה אותו בפרט. כשהוא מגיע לכאן, הוא בונה את המנזר הראשון. ואיך קוראים ללאורה הראשונה של חריטון? לאורה תדוקה. למה דוקה? למה דוקה? מה זה דוקה? דוק, נכון. זה השם היווני של דוק, רבת דוקה. הצלבנים נותנים לו את השם שאנחנו מכירים היום. מה השם באיטלקית? הרי הצלבנים הגיעו, הקבוצה שהגיעה לכאן הגיעה מאיטליה. איך אומרים 40 באיטלקית? קוארנטיה, נכון, קוארנטה, קוארנטוס. דרך אגב, השם הזה קוארנטיה, קוארנטו, קוארנטוס. איזה מילה זה מזכיר לכם באנגלית? קוארנטין, נכון. למה קוארנטין? קוארנטין זה הסגר. למה? במאה ה-14, בתקופת הדבר השחור באירופה, כל ספינה שהייתה מגיעה לנמל אירופאי הייתה צריכה להמתין 40 יום בנמל כדי לבדוק שאין שם חולים. 40 יום. וזו הסיבה שהנציבים שעלו על הספינה, הרופאים, כדי לבדוק אותה אחר 40 יום, היו אומרים, האם ביצעתם את הקוארנטיה, את ההסגר? ולכן השם השתמר מהתקופה הצלבנית, השם הוא שם צלבני, השתמר בתרבות הערבית ונהפך להיות קרנטל, דיר אל קרנטל. אבל זה הרעיון הוא שאני רוצה שתבינו שפה המנזר הזה הוא בעיקר היה לאורה. אומנם השרידים שאנחנו רואים הם שרידים שנבנו ב-1914 על ידי הנזירים במנזר קרנטל, אבל הלאורה הראשונה שנבנתה כאן נבנית ב-340 על ידי חריטון, זו הלאורה השנייה שלו. עכשיו, הוא אבי, הוא לא אבי, אמנם הוא הביא את התפיסה הזאת ממצרים, המנזרים הראשונים היו במצרים, אבל הרעיון של הקוינוביום, של מנזר שיתופי, התחיל כאן, ואיפה? באפטימוס. נכון, באפטימוס, אפטימיוס, מתלמידיו של אפטימיוס. מה הרעיון של קוינוביום, מנזר שיתופי? בהתחלה היו מין נזירים שבאו להתבודד. אחר כך, כשהגיע אחד קדוש כמו חריטון, באו רבים אחריו, אז הם רצו להיפגש כל יום ראשון, לאכול, לשתות, להתפלל ולחזור להתבודדות שלהם לבד. האקט הזה שהם עשו כדי לחזור למרכז, לגרעין שהם הקימו, נקראה לאורה. למה לאורה? לאורה ביוונית זה שביל, זו דרך, בדרך כלל דרך צרה. אז על שם הדרכים הצרות שהגיעו לתוך גרעין המנזר, המנזרים הראשונים, השיתופים הראשונים נקראו לאורות. אחר כך כשהגיעו תלמידים, תלמידי חכמים, כדי להתמחות להיות נזירים, לא נתנו להם להתבודד לבד, לא נתנו להם להיות לבד. קודם כל לימדו אותם את הבסיס. אז הגרעין, הקוינוביום, המנזר השיתופי פה, למעלה, היה של אב המנזר ושל כמרי, של פרחי הנזורה, זה היה הקוינוביום. הלאורות שהתפרסו, היו פה כמעט 80 לאורות,
80 מערות, יש פה הרבה מאוד מערות על ההר הזה, על הר קרנטל, היו איפה שהנזירים הבכירים הלכו להתבודד. ואז כל סוף שבוע הם הגיעו לקויוניובים, למנזר המשותף, ולמחרת, ביום שני, חזרו למטה. רוב המערות על הר קרנטל, כמעט 50 מהם, נמצאות בגובה חצי ההר. 30 נמצאות ממש מתחתנו. 20 מטר מתחתנו. לכן כשבאו לבנות את המנזר הזה, שאנחנו מכירים היום כמנזר קרנטל, ב-1857, כשהיוונים קונים את האדמה הזאת מהעות'מאנים, אז הם בונים את המנזר לא למעלה, אלא בריכוז הגבוה ביותר של מערות התבודדות משותפות. המנזר עצמו כולל 25 מערות התבודדות, כוכי התבודדות. למה המקום הזה היה כל כך חשוב לביזנטים? כי על פי האמונה הנוצרית, כאן התנסה ישוע בשתי הניסיונות הראשונים שלו, שהשטן מנסה אותו, כתוב בברית החדשה. קודם כל הוא מרעיב אותו 40 יום ו-40 לילה, וישוע לא מתפתה. אחר כך הוא לוקח אותו לבית המקדש, לפינה הדרום-מזרחית. אומר לו, תקפוץ, אתה בן אלוהים, נכון? אלוהים יציל אותך, קפוץ. וישוע אומר לו, כתוב לא תנסה את השם אלוקיך. ואז הוא מחזיר אותו לכאן, הוא רואה שהשיטה השלילית לא עובדת, הוא מנסה משהו חיובי. הוא מציב אותו על סלע בראש ההר ואומר לו, אם תהיה עבד שלי, אם תשבע אמונים לי, אני אתן לך את השמיים ואת הארץ. וגם ישוע לא מתפתה. אז שניים מהפיתויים של ישוע שמופיעים בברית החדשה על ידי השטן, הראו כאן לפי המסורת הנוצרית. זו הסיבה שבאנגלית איך קוראים להר הזה? Mount of? Temptation, נכון. הר הפיתוי, ככה הוא נקרא. גם המסעדה למטה, הבורד, נקראת Restaurant of Temptation. יש כאן הרבה מאוד Temptation. זאת אומרת, המסורת העתיקה של אירועים שקרו כאן מאוד מאוד חשובים, העיר הזאת מאוד מאוד חשובה לנוצרים. ולכן הם הצליחו גם לשמר את השם, ולכן אנחנו גם יודעים היום בעקבות חפירות ארכיאולוגיות וכתבים שהתגלו לנו שהמקום הזה היה דוק, שאחר כך נקרא לאורת דוקה, ואחר כך נקרא אצל הצלבנים טמפולום קורנטיה, ומשם על הערבים, ולמה שאנחנו יודעים היום כהר קרנטל. אבל שוב פעם, המבצרים האלה היו מבצרים של כסף. כי מה שגדל למטה שווה זהב, דבש התמרים, הפרסמון, הבלסמה, גידולים חקלאים אחרים שהלכו לירושלים. את כולם ברגע שאספו אותם, העלו לכאן, וכאן עיבדו אותם, החשמונאים. למה הרומאים, דרך אגב, זו שאלה שהעסיקה אותנו רבות בתור חוקרים וארכיאולוגים, הרומאים, למה הם מגיעים בשביל לחסל 937 יהודים מסכנים שהתבצרו במצדה, למה הם משקיעים, משהו במונחים של היום, עשרות מיליוני דולרים כדי לחסל 937 יהודים? נכון, הם טבחו ביהודים בעין גדי. מה אכפת לרומאים שיהודים טובחים ביהודים? נכון, הפרסמון. הם שרפו את שדות הפרסמון. יש רק שני מקומות בעולם שאפשר היה לגדל את הפרסמון. אפשר היה לגדל אותו כאן ביריחו למטה ובעין גדי. הרדיקלים, היהודים הרדיקלים שהגיעו למצדה, לא רק התבצרו שם כדי להגן על זה, הם רצו לגרש את האימפריה הרומית. אז הם אמרו, אם נפגע לנו, אם נפגע להם בכיס, הם בסופו של דבר יבינו שזה לא כלכלי והם יעופו מכאן. אז הם התחילו לשרוף את שדות הפרסמון. בתקרית אחת הם הרגו כמעט 200 יהודים בעין גדי, כי היהודים רצו להגן על שדות הפרסמון שלהם, אז הם פשוט חיסלו אותם וצרפו את כל שדות הפרסמון. הרומאים שהבינו את הסכנה הכלכלית שתמונה בלהשאיר את היהודים המטורפים האלה על המצדה, לא יכלו לקבל את זה. מה שהם עושים הוא חסר תקדים באותה תקופה. מגיעים שני ליגיונות כדי לחסל את 1,000 יהודים. אתם יודעים כמה יש בכל ליגיון? עם חיילי העזר ועם הזה, כמה יש בכל ליגיון רומאי? 6,000, נכון. זאת אומרת, 12,000 איש מגיעים להר קטן ומצ'וקמק כדי לחסל 937 יהודים. עשרות מיליוני דולרים של השקעה, אובדן חיים, זמן שהליגיון הזה יכול להשיג את עצמו במדינה אחרת, רק בשביל להגן על הפרסמון שלהם. איך אנחנו יודעים את זה? כי מיד אחרי חיסול מצדה, מספר חודשים אחר כך, הרומאים היו כותבים אובססיביים. אנחנו רואים יש רשימות של משלוחי הפרסמון ששוקמו כאן ונשלחו לרומא. יש רשימות, רשמו הכל. ולכן אנחנו יודעים שזו הייתה הסיבה, כסף. הרומאים לא היו סנטימנטליים.
לא חיפשו נקמה ולא חיפשו את זה, הם היו גזע מאוד מאוד קר, עם דם כחול קר בברידים. השיקול היחידי שהיה ביניהם היה שיקול כלכלי, וגם החשמונאים, הם למדו את זה, גם חלק מהסביבה מהחשמונאים, גם החשמונאים היו להם שיקולים קרים כלכליים, במיוחד לשמעון, שהיה הנשיא הראשון, והכהן הגדול הראשון, שמילא את שני התפקידים ביחד. מי המלך החשמונאי הראשון? מי מכריז על עצמו כמלך? אלכסנדר ינאי, נכון. והחצרות האלה, חצרות החשמונאים, היו כמו מה שאנחנו מכנים חצר ביזנטית או חצר רומאית. חיסולים הדדיים, טווחים הדדיים, קריטת בריתות עם כל הזה. למה אנו? למה שמעון החשמונאי מחוסל פה על ידי החתן שלו? הוא נשוי לבת שלו, החתן שלו מחסל אותו, מחסל את אשתו ושלושה מילדיו. למה? זה משפחה שלו, למה הוא עושה את זה? לא שמעתי. כדי לרשת את הכתר? מי מבטיח לו כתר? אנטיוכוס טטידס, שמעתם עליו? הסלאוקי, הוא ניס, מה? השישי, נכון, אנטיוכוס טטידס מנסה להתנפל על שמעון בכמה הזדמנויות ונוחל תבוסה אחר תבוסה אחר תבוסה בקרב. כשהוא מבין שבכוח זה לא יעזור, אז הוא מנסה דרך אחרת. הוא הולך לתלמי בן חבובו ומפתה אותו ומפתה אותו ומפתה אותו ומשכנע אותו. ואז בסעודת חג של... איזה חג? ט"ו בשבט. פעודת ט"ו בשבט, הוא מזמין אליו את שמעון, את אשתו, את הילדים. זוהר, הוא מושל יריחו, הוא המלך. הוא נמצא במבצר החשוב ביותר, זה שחולש על שני המבצרים הקרובים. כאן נמצא רוב הכסף, כאן נמצא רוב הבלסמר, רוב התצורה, רוב התפוקה. אנחנו יודעים את זה מהמבנה של המנזר, שהוא היה המוגן ביותר. הוא מזמין אותו לסעודת חג של ט"ו בשבט, ובאמצע הסעודה קופץ עליו, מחסל אותו ואת יהודה ואת מתתיהו שני בניו. את מי הוא משאיר בחיים? את אשתו ועוד אחד מילדיו. למה? כי הוא ידע שיוחנן אורקולוס נמצא במקום אחר ושהוא יגיע, יוחנן אורקולוס הראשון. הוא בן של שמעון. הבן של שמעון, נכון, בנו. היה בגזר. היה בגזר, נכון, עם הצבא שלו. הוא מגיע לכאן והוא צר עליו והוא לא מצליח. למה? שתי סיבות. דבר ראשון, המקום הזה בנוי כמו כלוב, זוכרים? הוא נועד באמת במקרה חירום לקבל אליו את האנשים, את החקלאים ואת כל אנשי הכספים מלמטה לכאן, שיוכלו להגן על עצמם ולהחזיק פה חודשים רבים, וזה מה שהם עושים. אז גם בגלל שהמקום בנוי כמו קופסה, כמו כלוב, לא מבצר התקפי, מבצר הגנתי, להגן על האנשים מבפנים, וגם בגלל, כמו שמאיר הזכיר, למעלה, הוא תולה, הוא פשוט שם את אשתו ואת בנו על החומה, וכל פעם שמנסים להדק את טבעת המצור טיפה יותר מדי, הוא מענה אותם על החומה. תחשבו על זה. ואחרי שהוא רואה שבסופו של דבר הוא לא יצליח, הוא בורח לפילדלפיה. מהי פילדלפיה? רבת עמון. רבת עמון של היום, נכון. שימו לב איזה סיפורים פיקנטיים יש פה באזור הזה. כי האזור הזה מלא בפיתויים. לא רק ישוע, הרבה לפני ישוע, אנשים התפתו פה. הכסף, הכסף יעבר עיני צדיקים. הכסף זה מה שמדבר פה, הכסף זה תמיד מה שדיבר פה. כי כאן היה הגב הכלכלי של ירושלים. ירושלים בפני עצמה לא הייתה יכולה להתקיים. בלי בית לחם, בלי אספקת הבשר והחיטה מבית לחם, לא הייתה ירושלים. בלי אספקת הבלסמה, הדבש תמרים, הינות שגידלו פה ועוד צמחים אחרים, ירושלים לא הייתה יכולה להתקיים, נקודה. המדרש אומר שהכבשים פה הריחו את הקטורת והתעדשו. נכון, שהכבשים הריחו את הקטורת בירושלים והתעדשו. למה? כדי להדגיש את כמה יריחו וירושלים קרובות, לא רק פיזית, אלא גם מנטלית, הן קשורות. כשירושלים למעלה, יריחו למעלה. כשירושלים למטה, יריחו למטה. יש קשר הדוק בין ירושלים, יריחו ובית לחם. חברון עומדת בפני עצמה. כן. כן. לא, אוקיי. טוב, אנחנו עוד מעט נעשה, רציתי רק שתבינו כמה נקודות קטנות שאני חולק עם מאיר לגבי הדבר הזה. אז דבר ראשון, מי ששימר את השם זה הביזנטים, לא הצלבנים, הצלבנים נתנו את השם החדש, את הקרנטל. זה לא היה מבצר התקפי, אף אחד משבעת המבצרים של החשמונאים, מבצרי המדבר, לא היו מבצרים התקפיים. הם נבנו אמנם ליד דרכים, אבל היו רחוקות מבחינה צבאית לתקיפה יעילה על דרכים. זאת אומרת, טווח בליסטראות, או טווח חיצים, או טווח קשתות, הם בנויים לעלייה, לא לירידה. זאת אומרת, לאסוף עליהם את הכסף, לאסוף עליהם את האוצר.
אלא היו בנקים פרטיים של המלך, וזו הסיבה שבכל מבצרי המדבר גרו רק אנשי מלוכה, אלא היו אדמות מלך, אחוזות מלך, ורק רובי משפחתו הקרובים ביותר הכנסו אותם. תחשבו, רחוק מירושלים, רחוק מן המנעמים, זו הסיבה שאנחנו יודעים שהם היו ארמונות יותר ממבצרים, בגלל המבנים שמצאנו כאן, הכסף האדיר שהשקיעו פה. הם חיו פה חודשים וגם היו אמורים לכלכל את עצמם במידה ותוקפים אותם, במידה והם בורחים לכאן. הורדוס חיכה אותם מאותה סיבה. אבל המבצרים האלה לא היו מבצרי תקיפה. הם לא נועדו להגן על הספר. הם נועדו להגן על עצמם ועל האנשים השוכנים בתוכם. והיה להם חמם. מה? היה להם בתי מרחץ. היה להם בתי מרחץ, והיה להם חמם, והיו פה עצים ופרחים ושיחים. הייתה פה אדמה. היו פה קולומבריומים. אז עם הקקי של היונים, הדשן, גידלו פה צמחים. זה היה גן עדן. תראו את האוויר הזה. תחשבו גם בחורף. כמו היום, ביריחו, האוכלוסייה המקומית גודלת ב-25% כל חורף. למה? כל העשירים של הגדה בונים שם את הבתים שלהם, כי בחורף זה אחלה מקום להיות בו. בירושלים קר, בבית לחם קר, בשכם קר. פה חם כל השנה, בחורף זה גן עדן. הורדוס, כשהוא בונה את הארמונות שלו מעל הפרט, הוא בונה גשר מעליהם בין שתי הארמונות שלו, וכשמגיע פה סגנו של אוגוסטוס, הוא מעמיד אותו על הגשר. בזמן שיש גשם, בחורף, יש בממוצע, נהר פרת זורם 11 שבועות בשנה, בשנה טובה. קראו לזה הגשר התלוי. הוא מעמיד אותו על הגשר התלוי ומראה לו את המים הזורמים, גן עדן. האזור הזה, בניגוד לירושלים, בגלל השבר הסורי-אפריקאי, מלא במעיינות. יש פה מלא מים. יריחו, אם תסתכלו עליה, זה כתם של ירוק באמצע המדבר. את כל יריחו מכיל מעיין אחד. מעיין אלישע, תל הסולטן, עין הסולטן, סליחה. כשאתם מסתכלים למטה, תכף נסתכל, החלק הירוק יותר, זה שקרוב, אחרי הכביש 90 הישן, זו יריחו. מה שקרוב אלינו למטה, מאיפה שהגענו, אנחנו עכשיו נמצאים מעל מחנה פליטים שנקרא עקבת ג'אבר. לא נועמה. נועמה זה צפונה. יש שלושה מחנות פליטים. הגדול, עקבת ג'אבר, בערך 10,000 איש. יריחו, תבינו, יריחו היא העיר הקטנה ביותר בגדה. סך הכל 32,000 איש. אפילו בית לחם זה 40,000 איש. יריחו לבד היא 32,000 איש. מחנה פליטים עקבת ג'אבר, עוד 10,000 איש, זה 42. נועמה, בין 6,000 ל-7,000 איש. סך הכל משהו כמו 50,000 איש. יריחו עם שתי מחנות פליטים, עם עקבת ג'אבר, תל הסולטן, מחנה פליטים עין הסולטן, ומחנה פליטים נועמה. ביחד זה משהו כמו 50,000 איש, סך הכל. אבל אנחנו נמצאים מעל, אנחנו חולשים על עקבת ג'אבר. עקבת ג'אבר יושבת על החווה החשמונאית שהייתה פה, 450 דונם. עין הסולטן זה מחנה פליטים. זה גם מעיין, מעיין אלישע, וגם מחנה הפליטים הצפוני יותר. הוא קרוב יותר ליריחו עצמה, יותר צפונה, על כביש 90. אז יש עקבת ג'אבר, מחנה פליטים עין הסולטן, ומחנה פליטים נועמה. נועמה, איך מזהים אותם? איך מזהים שזה אנשים ממחנה פליטים נועמה? אתם הולכים ביריחו, איך תזהו אותם? הם שחורים, אתה יכול להגיד, זה בסדר, הם שחורים. הם התושבים המקוריים של יריחו. במאה ה-18 מגיע לכאן נוסע וכותב, מה שיש ביריחו זה כמה בקתות וכמה שחורים שמהלכים להם. אנחנו מאמינים שהם אותם חבר'ה שהגיעו יחד עם מוחמד עלי עם מרד הפלאחים באיזה שנה? איפה? 1831, נכון, יפה, גברת פה תקנה אותך יפה. מרד הפלאחים, אלף, זה הייתה, בהיסטוריה המזרחנית אנחנו מכנים את זה האינתיפאדה הראשונה. האינתיפאדה הראשונה, מרד הפלאחים, האינתיפאדה השנייה, מרד הערבי הגדול, האינתיפאדה השלישית, האינתיפאדה של 1987, והאינתיפאדה הרביעית, אינתיפאדת אל-אקצא. כבר אז עשו אינתיפאדות, לכל מי שהיה פה, הלא חיים קשים. אבל הדבר החשוב ביותר שאני רוצה שתצאו מהמקום הזה, זה דבר ראשון, אני רוצה שתחושו את העוצמה הכלכלית של המקום הזה שבו אנחנו נמצאים, ואת העוצמה הכלכלית-חקלאית של העיר מתחתנו. אי אפשר להבין את האחד בלי השני. ההיסטוריה של יריחו קשורה להיסטוריה החקלאית של החשמונאים, כי החשמונאים היו הראשונים שבנו את מה הם בנו? מה הם בנו שאפשר את החווה החקלאית? אמות מים. אמות המים, נכון. את הידע היה להם מהפרסים, הפרסים המציאו את האקוודוקטים, את אמות המים. החשמונאים היו הראשונים שלוקחים שתי אמות, אמה אחת מנחל פרת, שלוש מעיינות.
עין פארה הוא עין פרט, עין פואר הוא עין מבוע, ועין קלד הוא עין? עין קלד. מה הוא עין קלד? לא, נחל קריט, חברים. רוב החוקרים היום מזהים את עין קלד כעין קריט או נחל קריט. אליהו הנביא שברח מערה ליד נחל קריט, זה עין קלד. אז יש לנו אקוודוקט, תעלה אחת שמגיעה משלושת המעיינות האלה, ותעלה שנייה שמגיעות מהמעיינות הצפוניים, עין דויוק, עין השוחה, עין הנעוג'ה, וכהנה וכהנה. זו הסיבה גם שהארמון שם ביריחו היה ממש כמו ארמון רומאי, היו בו מים זורמים 365 ימים בשנה. הרומאים, הערבים שבנו את זה למדו מהרומאים מהביזנטים, הביזנטים מהרומאים, והרומאים למדו מהחשמונאים שהיו כאן. הם הראשונים שלקחו את הטכנולוגיה הפרסית והפכו אותה לישימה כאן. הם היו הראשונים שניצלו את הפוטנציאל החקלאי, הכלכלי העשיר של המקום הזה. ולמעשה את כל ההיסטוריה של האזור הזה, אנחנו חייבים לגאונות החשמונאית שבנו, הנדסו אותה, את האקוודוקטים האלה, את התעלות האלה, ואפשרו את הצמחייה ואת הכלכלה העשירה שיש פה באזור עד היום. מצבם הכלכלי של תושבי יריחו, הם לא משכילים למשל כמו תושבי שכם או ג'נין, אבל מצבם הסוציו-אקונומי גבוה. למה? הם לא שולחים את הילדים שלנו לאוניברסיטה, הם לא צריכים. יש להם חקלאות ויש להם תיירות, אבל בעיקר חקלאות. כל הגדה באה לכאן לקנות פירות וירקות. בגלל גם שהאדמה מליחה יותר, הצמחים כתגובה מייצרים יותר גלוקוז. זאת אומרת שהם מתוקים יותר. מי שטעם אי פעם בננה ביריחו, לא טעם בננה מימיו, מה שאומרים, כן? התפוזים, הבנן, הכל מתוק יותר בגלל רמת הגלוקוז הגבוהה בצמח. אז אנחנו נעלה עכשיו לתצפית ונראה את חלק מהדברים שדיברנו עליהם. ככה, היה כתוב בשורה הרביעית נחשב באימייל באדום שהטיול הוא ככה, אם יתאב לך את קהל, לכן פה אני מתנצל, לא רשמתי קילומטראז' כי זה יכול להביא לי פה יותר מדי ילדים, אבל יש מספיק זה ברוך השם. פעם הבא אני אכתוב קילומטראז' ואני אסביר בדיוק למה הוא קצר, אבל ראיתם שהיה פה משהו אתגרי עד לפה, אבל הקטע היה כתוב עוד פעם שאנחנו חשופים לצל, לשמש, אבל קיבלתם פה צל, מתנה, והדבר הנוסף היה כתוב שם לא לבלי פחד גבעים. זה עכשיו בא לגבי המשימה שיש לנו עכשיו. אנחנו עכשיו יורדים פה בסללום וממשיכים את הסללום לכיוון טיפה דרום-מזרח. אנחנו נלך על המצוק, יש שם תעלת מים, אחת מהתעלות מים שהוא דיבר עליהם עכשיו, ואנחנו פשוט נהיה יחסית באוויר ונגיע למכוניות מלמטה בתוך הוואדיון שם. אז אנחנו לא ממהרים, אין הדלקת נרות חנוכה היום, לעשות את הכל בבטחה. באיזשהו שלב אנחנו גם נעצור שם להשתדל לתת איזשהו תצפית על מה רואים ביריחו למטה. אז בואו חבר'ה, לא לשכוח את הילדים וכל מי שנרדם להעיר אותו. זבל, לא להשאיר פה את הזבל שלנו, בבקשה. למשהו אחד שברגע שנמשיך לרדת יעלה מעינינו, ובעיניי עם כל הכבוד לבית חשמונאי ואורדוס, זה הדבר האמיתי פה. לא יודע אם כולם רואים כרגע בזווית, כי זה עניין של מקום ישיבה, מי שלידי רואה תל יריחו הקדומה, למטה רואים כביש בתוך יריחו ומעליו תלולית אפר ארוכה עם איזשהו גשר, זאת יריחו של ימי בית ראשון, גם לפני כן, גם אחרי כן. ימי בית שני נודדת דרומה, אבל אם אנחנו הולכים רגע, שנייה, זה מתפסף, תרחיק ממני את זה. אם אנחנו הולכים לסיפור של יהושע, שזה בעצם קורה היום לפני, לא יודע בדיוק כמה שנים מדויק, 3,000 ומשהו שנה, כשיהושע נערך לכניסה לארץ, הוא שולח שניים מרגלים, בסדר? אני קורא מתוך ספר יהושע פרק ב', וישלח יהושע בן נון מן השיטים שניים אנשים מרגלים חרש לאמור, לכו ראו את הארץ ותיריחו. זו המשימה שהם מקבלים, הם מגיעים ליריחו שנמצאת למרגלותינו, נכנסים לביתה של רחב, וכשהיא מחביאה אותם שם הם מנהלים איתה שיח קצר יחסית, וככה היא אומרת להם: ותאמר אל האנשים, ידעתי כי נתן אדוני לכם את הארץ, וכי נפלה אימתכם עלינו, וכי נמוגו כל יושבי הארץ מפניכם, כי שמענו את אשר הוביש אדוני את מי ים סוף מפניכם בצאתכם ממצרים. זאת אומרת 40 שנה אחורה אנחנו מכירים את הסיפור. ואשר עשיתם לשני מלכי האמורי אשר בעבר הירדן, לסיחון ולאוג אשר החרמתם אותם, זה בשנתיים האחרונות. ונשמע וימס לבבנו ולא קמה עוד רוח באיש מפניכם, כי אדוני אלוהיכם הוא האלוהים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת.
היא ככה נותנת את כל המידע הרלוונטי ואז מבקשת שיצילו אותה, וכשהם מתחייבים לכך היא נותנת להם עצה טקטית נפלאה כיצד להגיע ליהושע. אם הירדן נמצא ממש טיפה לפני קצה האופק של האובך, רואים שם איזשהו פס ירוק בתוך הצהוב, קשה לראות, אז מי שלא רואה זה בסדר. היא בעצם מציעה להם לא לרוץ ליהושע, לא לרוץ את הדרך הקלאסית חזרה לאחור, אלא ללכת להתחבא, וככה היא אומרת להם. וילכו ויבואו ההר וישבו שם שלושת ימים. הם הולכים להר במקום מזרח, הם עולים מהר ובעצם לכיוון ההפוך, מתיישבים בהר. ואם תסתכלו מולנו קצת יותר נמוך, תראו שם סדרת מערות שקיבלו את השם מערות המרגלים. התצפית משם היא נפלאה, אתם יכולים לראות גם שיש שביל ישן שעולה לשם, סימון שבילים שחור שכבר דהה כמעט לחלוטין, יש שם איזשהו שריד אחד. מגיעים כנראה למערות הללו או אחרות, אבל הלאה, צל ההר, יושבים שם, ושימו לב עד מתי הם יושבים במקום הזה, וישבו שם שלושת ימים עד שבו הרודפים. איך הם יודעים שהרודפים שבו? זה נורא פשוט. אתה יושב למעלה, רואה את יריחו מתחתיך, רואה את הפרשים מסתובבים בכל בקעת יריחו, מחפשים אחרי המרגלים. כשהקדחת של החיפושים מסתיימה בלא הצלחה, יושבים המרגלים למעלה, אומרים, אוקיי, שלושה ימים הסתיימו להם, אפשר לרדת למטה, ואז הם עושים את דרכם אל יהושע, שוב, אל נהר הירדן, זה עוד לפני חציית הירדן. וישבו שם שלושת ימים עד שבו הרודפים, ויבקשו הרודפים בכל הדרך ולא מצאו. וישובו שני אנשים וירדו מהר, ויעברו ויבואו אל יהושע בן נון, ויספרו לו את כל המוצאות אותם. ויאמרו אל יהושע, כי נתן אדוני בידינו את כל הארץ, וגם נמוגו כל יושבי הארץ מפנינו. עכשיו, אין פה שום מידע טקטי איך כובשים עיר, איך עושים את המשימה הזאת. המשימה היא אחת פשוטה, לתת רוח לאנשים לפני הכניסה לארץ. 40 שנה קודם עמדו המרגלים ואמרו שערים גדולות בצורות בשמיים, ענקים, אין סיכוי. עכשיו בעצם מייצרים את המצב שיש סיכוי, נותנים את התחושה שזה אפשרי, וזה רק מידע אחד, העם פוחד, האנשים פה פוחדים, הדרך בפנינו פתוחה לארץ ישראל, ומכאן יהושע יחצה את הירדן, ייכנס לארץ, ובאלף חול המועד אתמול לפני 3,000 ומשהו שנה, ויאכלו מעבור הארץ, בעצם מין קורבן העומר הראשון, הם אוכלים מתבואת ארץ ישראל ונכנסים אליה. לאורך השנים לא מעט מטיילים הגיעו למערות הללו, ובשנות ה-80 התחילו, חוץ מלדבר על המרגלים שם, לצוץ כל מיני ממצאים מעניינים, מרובה קנדי ותחמושת שכנראה איזה בדואי החביא פה אחרי שהוא גנב אותה מהצבא הירדני עוד לפני 67, והדברים יותר מעניינים זה כ-30 שלדים של לוחמי בר כוכבא, 38 נותנים פה דיוק, כ-38 שלדים, מסרי קץ, סנדל מסומר, זאת אומרת, התחילו לצוץ פה הרבה מאוד ממצאים. ועוד ממצא אחד מעניין, זו איגרת מהמאה הרביעית לפני הספירה, לא בר כוכבא, הרבה הרבה לפני, איזשהו אירוע היסטורי עלום שיהודים כנראה עולים להתחבא פה. איגרת מכילה בעיקר שמות וחובות כספיים של יהודים, הנה חזי יראה לכם פה תמונה תוך כדי, מי שצריך חזי מקרוב אצל חזי המאמר המלא. הם כנראה מתחבאים פה פשוט מאיזושהי מרידה, איזשהו אירוע ביטחוני שקורה, הם נאלצים לברוח, מתחבאים במקום טבעי שאנשים מתחבאים בו לאורך כל ההיסטוריה, מערות על שפת מצוק, וככה הם גם כן מגיעים פה למערה. מי שבהזדמנות אחרת היום דעתי זה לא יקרה, ייכנס למערות, יש שם ריבועי חפירה, ממש ביצעו שם חפירות, ביצעו שם חפירות ארכיאולוגיות, המלחם, בית ספר שדה עופרה, ביצעו שם את החפירות ובעצם חשפו את הממצאים. השביל שירד בעבר מהמערות עד יריחו, אני לא מכיר קבוצה שהלכה אותו בשנים האחרונות, כי מישהו שניסה לבדוק אם הוא פעיל, אבל אתם יכולים לראות את מצב המצוק ולהבין שאם לא מתחזקים אותו המצב נהיה הרבה הרבה יותר מאתגר. אבל אני חושב שבפסח הדבר הנכון ביותר הוא לדבר על המרגלים, על הכניסה לארץ ויאכלו מעבור הארץ, זה הדבר המרכזי שחשוב לציין פה בתאריך הזה בשנה. דבר אחרון על השביל הספציפי הזה, זה שביל ששירת את הנזירים מהמנזר פה למטה, רואים את הכיפה הקיצונית שלו. בסדר, השביל לא מתוחזק טוב, ולכן לכל מי שאוהב לחתוך פה לצדדים, תתחשבו במי שמתחתיכם, אתם מדרדרים אבנים, השביל הישן מספיק ברור, מספיק בטיחותי, אם תסתו הצידה כבר התגלגלו פה כמה אבנים, תקלו בבקשה על מי שלמטה, ושניים, אמנם אני קובע את הקצב, אני מילדים קטנים, מתנצל, אבל אם תפספסו את הפנייה ימינה, עוד מעט אתם תהיו באזור אחר, כאילו, זאת אומרת, אפשר מי שרוצה יריחו, זה סיפור אחר, אבל השביל פה הוא בעייתי, זאת אומרת, הוא לא מתוחזק, צריך לדעת איפה לעלות עליו, אחרי שנכנס לאמת המים, תעקפו אותי כמה שאתם רוצים, רק עולים בעד הקצה, עד אמת המים, תחסכו לעצמכם ירידה ועלייה מיותרות, רק מטובתכם, מי שבכל זאת לא רוצה טובתו, אז רשאי לעקוף אותי. רק המזר למטה.
במנזר קרוי קרנטל, על שם 40 הימים. הזכירו את זה כבר פעמיים, חזית, נתן. אל תנסו להמשיך הלאה, כי יש דלת ברזל שחוסם את המעבר למנזר. המנזר עצמו יפהפה, הוא מבוסס על אותם מערות של המגלים, אבל מצד נגדי, שאשר הקפלות והמבנים בנויים על כל המערות האלו, מי שרוצה, אחר כך עם הרכבל יחד איתי, להתראות.